ולבוגרות, קבלו את 28 המתמודדים שהעפילו לגמר. אני גאה להציג את טליה סימנטו, עדי טופז, שירן לוי, מעיין גרינברג, לירז בן מלך, טל שפירא, ירדן ג'רבי, חופית אמרני, אנגלינה אדינאייב, אנה גולוב, ליאור וילדיקן, מיכל אפרת, יואב שמש, תומי ארסנסקי, ארתור קטייל, אדרין פתיה, רומן אברמוביץ', יאיר בן סבת, בוריס פרוטס, עומרי טורונטו, אלון ששון, ויקטור פיסמן, רפאל כץ, אורי ששון, רוסטיסלב ליס ודוד מניסטלו. על לזרון נמצאים 5 מועדון הג'ודו של קאנטרי נאות אפקה בהדרכת גילה שיקלי. אני מזמין אותה להגיד את הצורות המתמודדים ל-28 המנצחים שעלו לקרבות הגמר מתוך כ-200 מתחרים. לאחר יום תחרויות ארוך שהחל הבוקר בשעה 9. אמרתי ארוך? זה רק עכשיו מתחיל. קהל נכבד, הג'ודו ממשיך להיות ענף ספורט הישגי ומוביל בספורט הישראלי, עם קריאה ב3 מדליות אולימפיות. אנחנו נפגוש אותם בהמשך הערב הזה. תודה רבה בינתיים. הייתה שנה אולימפית, שנה של חלה לזכייתם של אריק זאבי ואליס פלזינגר במקום השלישי באליפות אירופה לבוגרים ולבוגרות. בשנה זו הציגו 3 ספורטאים את הקריטריון האולימפי, אריק זאבי, אליס פלזינגר וגליה קוטיאל, שהגיעה למקום החמישי באולימפיאדה. לאחר תחרות קשה ביציע הספורטאים והדרג הראשון בעולם. לאחר האולימפיאדה המשיכו ספורטאי הג'ודו להגיע להישגים מרשימים עם זכייתה של ירדן ג'רבי במדליית הארנק באליפות אירופה גיל 20. וגולת הכותרת היא ללא ספק שחר לוי, שזכתה בהזדמנות אליפות העולם עד גיל 20. בשנת 2009 העומדת בפתח להתכונן לסבב התחרויות החדש, לאליפות העולם לבוגרים וכמובן לתחרויות המכבייה. לקראת סוף השנה יארח האיגוד בפעם הראשונה את קונגרס הג'ודו האירופי בתל אביב. אני מזמין את מר אדי כהן, יושב ראש איגוד הג'ודו בישראל, לשאת דברים.